נשים רוחניות זה קשקוש. אין להן יכולת ללמוד. אישה אמרה לי, היהדות מגבילה. מה מגבילה? את רוצה להיות אסטרונאוטית? היא אמרה לי כן. אמרתי לה, אחרי שתתחתני. מי שמתגייס לקרבי ישרת לכל היותר ליד פקידה פלוגתית. נשים גורמות יותר לתאונות דרכים. תבוא לשיעור נשים. או שהן נרדמות, או שהן הולכות. בימינו הנשים הן כלום. מפעילות מלטים בצבא התחילו לפקוד כשהם הבינו שהן מורגות בני אדם. שנחתיו בכוונה. יש בנות שמוכנות למסור את נפשן בגבול שממנו לא חדר מחבל כבר 2,000 שנה. אם נמשיך לשלם להם את המשכורת, הם ימשיכו להשפיל אותנו. חיתמו עכשיו על העצומה. לגרום לרבנים האלו להתנצל מיד או להעבירה מתפקידם. חופש הביטוי לומר הבלים לא מצדיק מימון מהכיס שלנו. מפסיקות לשתוק.